Akna! טנגו מבקש גלולה משק הרוח. כן, הוא יודע. אוקיי, תודה. פטלים, אנחנו פנוי. פטלים, פיינל. אלפא אינטיוסו, פינה מסלול. בגידון באלפא טנגו, אפשר ליישר? תחכי עד מתי פטלים הנוחת. אוקיי, ממתין. אוקיי,
אני עוקף אותך לכיוון החנייה. קיבלתי. מיו רים, אלפה טנגו. חזור, ואלפה טנגו. מיו ל... יגאל מצלאווי, בצל סייה, פתיקת חברים. לא שומעתי טוב. יגאל מצלאווי, פתיקת חברים, קיבלת? איגור זה? עד פתנגו אפשר ליישר. קיבלת? אתה פפרומי, אפשר להמריא פה בצומת? עושה פפרומו חיובי, אני יכול להמריא מהצומת. כן, נמשיך. אני יכול להמריא? חיובי. קיבלתי. עושה פפרומו, מתקשר ממריא 09. מגידו יותר רמי אספה, מתקרב מגידו, זה ברור. מגידות את אלפה פירה, חניך בסולו. דלתא אלפה פירה, סיבות. מגידות את אלפה פירה, חניך בסולו, מה עשו בשימוש? 2-7, 0-9, סליחה. דלתא, מגידות את אלפה פירה, מה עשו בשימוש? 0-9. דלתא אלפה פירה, עשו 0-9 בשימוש. רוח בבקשה. רוח בערך 15 קשר מסלול. באתי, תודה. האם שומע? גולד
פאפה ינקי שובר. גולף פאפה ינקי, אמרים למגידו, נמצא מעל בגובה 3, מעל תל מגידו. בגולף פאפה ינקי שובר עם אייל? טס באזורים מעל מגידו. קיבלתי מרבי 10 הלחת 0-1 כמו מציבי ושתי המוספין קיבלתי מרבי 14 בקשה קיבלתי, תודה שלוט השלום, בית אלפנטה תרד את שגובה 3 של השלפה שלום, בית אלפא דלתא, שרי דלתא, גובה 3, בטומפה בית אלפא דלתא מקבלת גוטו? גוטו מקבלת בית אלפא דלתא? בית אלפא דלתא מקבלת גוטו? שירי, מקבל, חלקתי שרי דלתא, גובה 3, בטומפה דלתא אלפא דלתא, כנה דשא לפקטיבי התובלה, נחת 3-0-1-6, עייף 5-1-2-0 נחת 3-0-1-6, נחת 5-1-1-0 דלתא אלפא דלתא
לסיסיה רוצפינה, לתקן מזרמה לתוך פואת רמת הגולן ומשם דרך פואת כנרת. קיבלנו, אנחנו מבקשים לעשות את זה דרך קווי 6 גולד מייק ספוק, פתיחות מזרח, יש התנחות לסיסיה רוצפינה, אתם חורגים ללא אישור. להמשיך לאלף מזרח. תודה רבה רומר, מרבי 2000 באלף מזרח ואלף מערב. יש ערנות מטילים נוספים בבועה, לפייר 5114 עוד 5114, ערנות הנוספים בבועה, רשות לאלף מזרח. תודה רבה רומר, מתי מרבי 2000 אלף מזרח? מרבי 2000 אלף מזרח, תודה רבה רומר. אוסקר טנגו לימה פלוטו.
3 גילה, בחינם, דלתא אלפא דלתא 3 גילה, חיפה להישמע. פיוטו, דלתא אנגולימה. דלתא אנגולימה, אני מיד איתך. דלתא אנגולימה, אני מיד איתך. אני האחרון, אני מדבר לך שאני נוחת איתך במקום. אתה עושה המוזיאים, אני קיבלתי על הכי לפני אמרה איפה. סוג השלום, אני חייב גילה, מדור השלום. דלתא אלפא 3 גילה, חיפה להישמע. מבקש ממקומי לחתוך לכיוון הטובור ולמגידו. גולדמיין פוקס דרך הבועות למגידו. למגידו לא, אז נחתוך.
גולים, קיבלתי על המשתי לפני אמרה לי שם
פוטו מזרח, צ'רלי גולד בראבו. צ'רלי גולד בראבו, פוטו שלום. שלום, מתקרב 3,000 לאחר המראה לראש פינה בדרכי לארטליה. צ'רלי גולד בראבו, מי דרור דרך חסידים לפי נתיבת הובלה, לחץ 30, 13. מי דרור דרך חסידים לפי נתיבת הובלה, 30, 13, צ'רלי גולד בראבו. גולד מייק דלטה, תקן עכשיו דרום אתה בתוך סיטי הראש פינה. תקן דרום, מה גולד מייק דלטה? צ'רלי ויסקי יותר 2,000. צ'רלי ויסקי יותר 2,000 דרור, תראה לי שמה. מיקל פוטר? צ'רלי ויסקי, צ'רלי, שלב. צ'רלי ויסקי, צ'רלי, חדרה, בחרף דרום לפי נתיבי התובלה, לחץ 30-13. צ'רלי ויסקי, צ'רלי, טרנספונדר 5125. פלוטו, אוטל פאפה רומאו. דלת אלפה רומאו. אוטל פאפה רומאו, חוזר לבועת א' בערב בדרך למגידו. פרומאו, קיבלתי בועת מגידו. הוטל פאפה הוטל מיד, עדן 4 שדר. עדן 4 שלום, 400 צפון המגדיות בנתיב, הלכת 10-20. הוטל פאפה הוטל שדר. לוטו שלום, אני עוזב את בועת רמת הגולן לבועת כנרת, בדרך למגידו, דרך בועת נטופה ואורן. אל פאפוטל קיבלתי בועת כנרת. אייפלר 2 שלום, 400 צפון, הלך לסוף 10-20. דלתא אלפא זולו 2,000 דרור. צ'רלי גולד בראבו יכול לטפס כל מהארבע על הנתיב. גולד בראבו הנתיב הוא גובה 3,000. חיובי, אני יודע, מבקש לטפס לגובה 4 על הנתיב, אני חושב. תשמור כרגע בנתיב, אני מיד אבדוק את זה. תודה, צ'רלי גולד בראבו שומע 3 לבינתיים. ראשון להישמע. צ'רלי אקספרקסר, יאללה. צ'רלי אקספרקסר מתקרב נותנות גובה 3.5 היעד הרצליה. צ'רלי אקספרקסר 3.5 חסידים, מהלך את 30-13. 30-13, 3,500 חסידים. דלת אלפא זולו 2,000 דרור, תדע לי שמה. דלת אלפא מייק 3 גילאם חיפה לי שמה. 3 גילאם חיפה, תדע לי שמה. צ'רלי וויסקי צ'רלי. צ'רלי ויסקי צ'רלי חיובי 2,500 ישירות הפרדי. לוטו הוטל קילו סמגוד, אחר הנחיתה ויונתן. צ'רלי גולד ויקטור בימנית קאנטרי לפי נתיבי התובלה, חייל בוקשה 5-1-2. לוטו הוטל קילו סמגו? הוטל קילו סמגו שדר. הוטל קילו סמגו שדר. אוטל קילו
בוא נעשה קפוץ, תודיע לך שהוא עובר למגידו. קיבלתי את העלם השני לפני אמרה לי שם היום טוב. צהלי גולף אוסקר פטר שבת שלום לגידו של פאפה רומאו, אני בעפו לאחד וחצי בדרך הלכם עם חיטה קיבלתי, עשו זה שימוש 0.9 רוד, 0.9, יש שותפים דק אותה? אחד או שתיים קיבלתי, שרף מסולמנט ב-0.9 אלפיידי הוויסקי, פיינל 0.9 תצ'ינגו גולף, מייק פוקס, צולבת אה, איך הוא חליפה? תעת לימה אחר החליפה של וויסקי אינדיה או טבר מתיישרים דאון מייק אלפא, קשר עין עם הפפנים
Alpha Final. Mike Alpha Final, ירוקים. Hotel Papa Romeo, פונה בסיס בקשר עין, בקשר לפניים. Mike Fox, חוצה. גולף מייק אלפא שבפיינל קשר עין עם שני הבטוחים שאחריי ושתבל כחות באזור שקרוב לפנות לכם בזריזות נעשו לפני שימו לב מטוסים שאני הרבה יותר איתי בכם ידיע רוסי קיבן מייק פוקס עם הרוח גלגלים בירוק מייק פוקס מספר 2 4 2 4 תגידו, אני מספר 4 מייק פוקס אלפא אינדיה וויסקי פונה בסיס 09 לטנגו דל פאפה רומאו פונה פיינל כרגע ננסה להעיף את המהירות בקשר לקשר לפניי לאחרונה דל פאפה רומאו? חיובי לאחרונה בעצם אה, יודע לדחות באמצע המסלול? כי הלכנו אחריך לטאצ'נגו כן, אני אנסה לדחות באמצע המסלול באזור השחור בדיוק, תודה אני עוד קיפולים פיינל לפסטי שאתה שקום פייקל סמיית נחמי, עשר שניות מייק פוקס, בסיס ימנית לפסטי שם יש ראיין עם אלפא אינדיה וויסקי נכנס פיינל? ודאי לא, לא אחלה פאפה רומאו, אני בפיינל הולך לנחות באזור השחור דיוויד, כאן להשאיר לך, זה בסדר? כן, בסדר גמור פאפה לימה, תודה פאפה לימה, נבדוק אלפיים דיברתי פאפה לימה פיינל קשר עין עם זה שהלך סביב וגם עם זה שעוד מעט יפנה לי תגן לו נא' לשדה בצולבת בפנים עם הרוח נגידו מגוסמן גלטה גידו גולף הוטל וויסקי מוכן לגזירה ב-09 גידו גולף מייק דלטה כן מייק דלטה
אני חולף כפול 1.5, מבקש להצטרף ישירות לי עם הרוח ל-09. שים לב שאלפה אינדיה וויסקי כרגע בצולבת 09. קיבלתי צולבת 09. בפנימה בסיס. Papalima is past time, Mike Fox, the flow of the Okay. Go back to Shani, Matulevich.